ראיתי את אלי, קצה עם אלונקה, כוסה. הדמעה בלעה אותי באותה שנייה. אני מתגאה בו, מאושר. לא הייתי רוצה להחליף אותו בשום אבא. פעם אמרתי שילד כמו אלי, הרבה הורים היו מתברכים בו, בילד כזה נפלא. פשוט שהורים רוצים ילד כזה, אז אני חושבת שזה בדיוק כמו אלי. הוא היה תמיד נלחם שהוא יהיה הראשון, לפניי ולפני כולם. וזה עוד, איך אומרים, נתן לי ללכת בדרכו. ותמיד היה אומר לי, קאסם, אנחנו חייבים להיות הדוגמה לכל החיילים שבאים מאחורינו, שילמדו מאיתנו, שיהיו כמונו. מערכת היחסים שלי ושל אלי היו מערכת יחסים של חיים בדם ובנפש. וחברות כזאת אתה מוצא רק ביחידות כאלה. בחור יסודי, שקט, רגוע, משרה אווירה גם של נינוחות וביטחון מסביבו. אבדה גדולה. תמיד אלי דבק במטרה, ולעגל פינות זה מושג שלא קיים אצלו. היצירה שלו, הדבקות שלו, והוא לא ויתר, למרות שאין אינדיקציה שב"כ, הוא החליט בעצמו, הוא נכנס והוא סורק והוא מוצא והוא מוציא. ובסוף שהתברר לנו שזה אלי, מאותו זמן אני רחוק ממה שזה היה לפני כן. חלק מהלב שלך נקרא, נאכל, הלך. לא יודעת, אומרים לי שזה גורל, אבל אני לא מאמינה בגורל, לא יודעת. אני תמיד חשבתי שאולי הוא נמצא בשבי באיזה מקום. תמיד ייחלתי לזה, אני יודעת, שהוא חי, שהוא איננו זה קצת קשה. פשוט אתה אף פעם לא משלים את זה לעולם, שאלי איננו. אי אפשר להשלים דבר כזה. כשהוא נפל, שקיבל את הכדור ונפל, הוא גם נפל כמו גיבור. הנשק, הוא לא עזב את הנשק, הנשק היה מחובק. פשוט מאוד, הוא היה ילד שכנראה, ככה דעתי, שהוא לא היה אכפת לו על עצמו, הוא היה אכפת לו לאחרים.
הוא היה היה מוכן. כמו אבא ליחידה. לא רק ליחידה, הוא פשוט מאוד, הוא היה מוכן לתרום את החיים שלו, שאחרים לא ייפגעו. אלי נפל. אני לא הצלחתי להבין, אני אומרת לו, מאיפה הוא נפל? מה הוא נפל? מה קרה? זאת אומרת, אלי איננו. ופתאום אמא שלי מגיעה מהחדר כביסה, היא ראתה אותם, איך שהיא ראתה אותם, היא התעלפה. פתאום הרגשתי מין חוסן כזה שאני חייבת להחזיק את הדברים בידיים. באתי אליה, שפכתי מים, התחילו מין בלגן כזה בתוך הבית, הרגשתי שאני צריכה לקחת באמת את הדברים בידיים ולהתחיל להודיע לכולם, ואז... היא לא אמרה לי כלום. היא אמרה לי, תגיע הביתה מיד. אני שואל אותה, מה קרה? אמרתי, תגיע הביתה מיד. ולא ידעתי מה קורה, אבל היה בדמיון שלי הזוועות הכי גדולות. ובאמת... אבל בטח לא אלי. לא. בטח חשבת אבא, תמיד דאגנו לאבא שלנו. לא יודע, הייתה מחשבה על הכל. זאת אומרת, רק לא נפילה של ואובדן חיים. הכל. זאת אומרת, הכל אפשר לתקן. אבל החיים שהולכים זה... ואז הגעתי הביתה. ולא היו צריכים להגיד לי יותר. כשראיתי את המחזה בבית, אז אני הבנתי הכל. לפעמים נכנסים אליי בעבודה אנשי מג"ב במסעדה אצלי, וקצינים, תראה, בכל זאת זה 12 שנים, ואני אומר להם, אני אח של אלי אברהם, ואתה רואה אותם כאילו מקבלים שוק. אלי אברהם? וואו, כאילו. ועד היום כאילו שמספרים לנו וזה, הוא כל כך היה גדול, שאני לא יודע אם מישהו במערכת בתקופה שהוא נפל, לא הכיר אותו. והוא לא היה שוויצר, והוא לא היה... רק מהסיפורים עליו, מהדברים שמדברים עליו. אמרו, קצין מסתערבים נהרג. ידעתי שזה... לא הייתי בטוח, אבל הרגשה תוך בטנית היה לי ברור. מה שכן, גם יומיים לפני חלמתי עליו שפשוט אני עומד על הקבר שלו ובוכה. קמתי באמצע הלילה והתעוררתי, מה קרה? אמרתי, לא יודע, חלמתי שלי נהרג. יומיים לפני שהוא נהרג. ואני זוכר שבוע לפני שהוא נהרג, היינו אצלו בבית בשבת, זה אשתי. אמרתי לו, אני דואג לאלי. הייתה הרגשה לא טובה. אני זוכר שנכנסתי לאוטו, היינו איזה 7 שעות באוטו. ישבנו ודיברנו על הילדות, אין לנו זיכרונות. זה היה, וקבענו גם לנסוע לחוץ לארץ עם אנשים. קיווינו שזה יצא לפועל, אבל זה היה שיחת סיכום. מאחל לעם ישראל עוד הרבה מפקדים כמו אלי, זיכרונו לברכה, שאלי כלפי חוץ באמת נראה קשוח ומחוספס ורציני, אבל בפנים הוא היה רך כמו מרגרינה. ומי שלא צריך להיות פסיכולוג בשביל זה, להיות איתו 5 דקות, אפשר מיד לראות את הניגודים האלו. דרישות מקסימליות, שאיפה לשלמות. אין כזה דבר לצאת לפעילות בלי שהוא יודע לפרטי פרטים, כולל להיות בראש הלוחמים. התקשרו בטלפון, דיברו עם לבנה, החברה שלי ישבה לידי במשרד, ואחר כך פתאום התחילו מין רצף של טלפונים, והתחילה מין כזאת, לא מהומה, אבל מין חוסר שקט במשרד. ואני באותו יום לא התקשרתי לאלי, זאת אומרת, א' זה היה בוקר והיה צריך להגיע באותו יום הביתה ל3 או 4 ימים, אז לכן לא התקשרתי. ואחרי שהתחילו כל הטלפונים, אז מין דחף כזה התקשרתי ליחידה, ביקשתי לדבר עם אלי. שאלו אותי מי רוצה אותו, אמרתי שזאת אשתו, ואז אמרו לי שהוא לא נמצא. ואמרתי תודה רבה, סגרתי את הטלפון, ואיך שסגרתי את הטלפון באו לקרוא לי לחדר הישיבות, ושם סיפרו לי, הייתה קצינת תפגעים של מג"ב, והיא סיפרה לי שהייתה פעילות מבצעית בערב, ושאלי נפגע. ואז אני זוכרת ששאלתי אותה עד כמה קשה הוא נפגע, כי נפגע זה יכול להיות גם פצוע, זה יכול להיות כל דבר. ואז היא אמרה לי, הכי קשה שיכול להיות. וזהו, ומאז התחיל השלב הבא של החיים של, לא הייתי של אחרי, אבל שלב אחר של התמודדות, של לקלוט, של להפנים, של...
נותרת לבדך, רוצה להאמין שהיא נגרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב בחזרה, שהיא נגרבה אותה השעה שבה הבטיח לשוב בחזרה. אין ספק שמי שבנה את היסודות האלה, הזקנים שבנו את החיל, הם בסופו של דבר יתוו לנו את הדרך. ואלי היה ממתווי הדרך. ובסופו של דבר אני חושב שאם הוא ככה מסתכל מלמעלה, יש לו חיוך די של נחת ושביעות רצון, מה היחידה הזאת יודעת לעשות היום, והמבצעים שהיא עושה היום הם כמעט על גבול הדמיון. שעת צהריים הפלוגה הלכה בוואדי, תרשום בספר דף מדובר במלחמות, תרשום פצועים שרועדים וזה נורמלי, הנעורים יפים, הקיץ אינסופי, וקנין הגיע לפלוגה, אלוף קריית גת, שרף צריפים, ברח לבית גוברין, המשטרה בעקבותיו, רק פה נרגע קצת. את מה שאני זוכר מזה אני רושם ברחפים באלונקות, שניים בלי שם, בזמן האחרון אצלי תמונות חוזרות משם, בזיכרון המעומעם שלי היום, מסך כבד של מלחמות והזיות. אני באופן אישי הרגשתי אותו רגע שעולמי חרב. הסיבה העיקרית היא זה שלמעשה אלי לא היה צריך בכלל להיות מעורב באירוע הזה. אלי היה אמור לנסוע לאשתו ענת
ולתינוק הרך שהיה בן 6 חודשים. ובמקרה הזה שאלי הצטרף אלינו, למעשה אני הייתי אמור להיות הכוח הפורץ, כמפקד הכוח הפורץ למעשה. ועל המודל הזה עבדנו המון. אני חוזר עם פס אלייך לביתך, סוגר את החדר, גם אלוהים לא ייכנס פה. פתאום אביך נכנס, נראה כמו בוכה, בטה על הפלוגה שלמה, חטפה אש נס בטמפו. את מה שאני זוכר מזה אני רושם, תופס מונית חיפנית, קופץ לדיסקוטק, זונות על הגדר אצלי בגוף, רק שתבואר. קיבלתי את האינדיקציה מהתצפית, ובזמן שקיבלתי את האינדיקציה ובאתי להעביר את האינדיקציה לניסים, אלי במקרה היה עם ניסים. ואלי שמע, ואלי אמר אוקיי, אני מתארגן, ואז הוא פנה אליי, אמר אני ראשון, אתה שני. ותמיד זה מהדהד לי בראש, ותמיד אני נזכר במילים האלה, וזה פצע שלא מגליד. מבחינתי, אחת הסיבות העיקריות שאלי נהרג, זה לא בגלל שום דבר של חוסר מקצועיות או כזו או אחרת. הסיבה העיקרית שאלי נהרג זה בגלל שהיה לו מושג אחד, הוא לא הכיר את המושג הזה לעגל פינות. הוא תמיד הלך על פי הנועלים, והוא השתדל תמיד לחסוך בנפגעים חפים מפשע. את מה שאני זוכר מזה אני רושם, תופס מונית חיפנית, קופץ לדיסקוטק, זונות על הגדר אצלי בגוף, השד בוער, הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב, הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב, הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב, הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב. הוא נופל במדרגות, אני קורא אלי נפגעת, אלי נפגעת, אין תשובה, ואנחנו חושבים שזה פשוט משחק, זה חלק מהתרגיל שהוא עושה כדי להישאר קרוב לפתח ולהשתלט על החדר. לרקוד עם חיילים מתים בלב, הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב, הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב, ראשון ראשון, ראשון ראשון. בשלכת עץ עומד לבדו ברוח, אין לו רגע חם ואין לו צל, לפעמים גם הוא רוצה להרגיש בטוח, ולא כמו פרח שנובל, ולפעמים הזמן בוחן אותנו, מניח לרגלינו מכשולים, אך לנו יש את הכוחות שלנו, נראה לו שאנחנו יכולים לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים, להיצמד אל החיים
בשבילי הוא חי, בשבילי הוא נמצא באיזשהו מקום. כמו... בשביל להמחיש את זה, כמו שבן אדם נמצא בחוץ לארץ, בשבילי אלי חי. אתה מאמין שתתפוס אותו פעם? מי שמאמין בתחיית המתים ודאי מאמין שנפגשים, אבל אני לא חושב על זה. אני מנסה לא לחשוב על זה כדי שלא יהיה לי רע. אלוקים רואה הכל, משגיח מלמעלה. אתה מאמין שתפגוש אותו? בעולם האחר, כן. מאמין שתפגוש אותו בעולם אחר? מאמין שכן. איזה אלי אתה רואה? אלה שהכרתי לפני 12 שנה, 14 שנה. הכל רק לטובה, ולפעמים הזמן בוחן אותנו. אתה מאמין שתפגוש אותו? לא חושב. אבל לך תדע. נראה לו שאנחנו יכולים לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים. בין עצים מוריקים על גבעה בודדה ממעל לפאתי עמק האילון ונפי מולדת. אתה, אלי, כצמח בר, עומד זקוף וגאה לזיכרון עולם. חורשת העצים ורוח חרישית, בקור ובחום, ובכל ימות השנה, אתה כאן איתנו, אחינו, גיבור המלחמה, 1993. להיצמד אל החיים חזק. מה שיש להגיד, אתה אומר רק דבר אחד. מה עשית להם? למה? לשם מה היית צריך לחזור לאחר שכולם שכנעו אותך שתלך הביתה, לחזור לפעולה? לשם מה? בשלכת עץ עומד לבדו ברוח, אין לו רגע חם ואין לו צל.